שנה טובה, שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עלינו, שיהיה לנו ימים של שקט, ברכה ובשורות טובות. זו שנה חדשה, ואנחנו תמיד מתאספים ומביאים כוונה ואור וברכה לשנה החדשה. ובימים אלו אני מניח שרבים מאיתנו שואלים את עצמנו מהיכן נביא את האור לברך את השנה החדשה. להביא את האור ואת האהבה, את השלום הפנימי, החיצוני לשנה החדשה. בימים האלה, בימים כואבים, בימים קשים, בימים של מלחמה, בימים של מאבק וכאב פנימי וכעס פנימי וחיצוני וכל כך הרבה שעולה על פני השטח לכולנו. לעתים אני חושב שאני מתבקש ללכת למקום קדום וקדום שקדם לכל, אפילו למקום שקדם להיותי תינוק קטן ורח שנולד בין כמה ימים או כמה שבועות, ששם עדיין יש אור וניצוץ בעיניים והאהבה כזאת היא בלב שממיסה את כולנו בנוכחות התינוקות הזכים האלו, נכון? ואפילו קדם וקדום לזה אנחנו יודעים ומרגישים וקוראים בכתובים שלנו בכל העמים שישנה איזושהי הוויה גדולה שכמהה לחוות את עצמה, או מתוכה נוצר אור גדול, שמתוך האור הזה מתגשמת לה נשמה, שהנשמה הזאת מתוך הרצון לחוות ולהיות מתגשמת לה בגוף. ואנחנו באים לעולם הרגעי והזמני הזה, ובתוך הגוף הזך והקטן שנולד עם הרבה אור ואהבה וכמיהה לחוות גדלים, ומתוך המקום הזה עולים ובאים גם קליפות וכאבים וקשיים. אחר כך רק בתוכו עדיין ישנו אור וניצוץ ונשמה שזורחת. ויכול להיות שבימים האלה אנחנו מתבקשים לנוע אל תוך המקום הקדום הזה בתוכנו, ומהמקום הזה להאיר את עצמנו ואת הסביבה שלנו. אז לרגע קחו איתי נשימה מודעת, ובעדינות נוכל גם לקחת כף יד ולהניח על בית החזה, לגעת בלב, באנרגיה של הלב. לרגע ייתכן שאפילו לעצום את העיניים ולחזור פנימה עם הנשימה הזאת אל הלב שלנו. ועוד נשימה שמרגישה את הגוף ואת בית החזה ואת הלב הפיזי שפועם ואת התא שבתוכו שפועם. וכן, במקום הזה ישנו גם כאב וכעס ותחושות רבות, ואפילו יכול להיות לפעמים חוסר תקווה ולא יודע לאן זה יוביל, ועדיין זה בסדר. אם לרגע ניתן למקום הזה להיות נוכח, ועדיין ברגעים האלו ניקח עוד נשימה, עוד פנימה למקום שקדם לו, וקדם לכך, ולפני החוויות האלו, ולפני הימים האלו, אפילו קדום כל כך אל ימים של אחר הלידה, שאנחנו תינוקת זכה ותמימה ומלאה באור ובאהבה תמימה, ונחזור לאהבה ולרוח הזה שבפנים, כי הוא עדיין נמצא, שום דבר לא יכול לכבות אותו.
ועוד נשימה שמוכנה ללכת ולתת לעצמנו להימשך לתוך אותה נקודה זכה ותמימה בתוכנו של אור, של התינוק הרך והנולד, ואפילו קדום לזה הנשמה. הנשמה היקרה שבתוכנו וההוויה הזורחת, היודעת, המכילה חוכמה מהירה מעבר לעולם הזה ולחוויות האלו, שממנה הכל נוצר. אז בואו ניקח עוד נשימה, ואם יעזור לנו נוכל לדמות את אותו ניצוץ של אור, הוויה, הנשמה הנצחית בתוכנו, מלאה באהבה, מלאה באור, בידיעה עצומה, ומתוכה נבקש להתמלות, נבקש לחוש אותה, נבקש את הנשמה שלנו לעזור לנו לגעת במקום הזה, להרגיש אותו גם בימים אלה. כי יש בנו מקום זך וטהור ותמים, עדיין, קדום להכל. ועוד נשימה ניתן לכמיהה הזאת הפנימית, לידיעה הנצחית בתוכנו, לקחת אותנו למעיין הנובע הזך והטהור הזה שבתוכנו, שנמצא בו חסד ושכינה שוכנת תמיד. ונניח לרגע להכל, נניח לזה לרגע. ונאפשר לעצמנו לחוות ולבקש לחוות את אותו מקום פנימי. ומתוך המקום הזה של אור הנשמה הזך, של השכינה ששוכנת ואוהבת, נזמן את המקום הזה להאיר, להקרין, לקרון כזוהר, עוטף, אוהב, ונוגע במגע של שכינה וחסד שמתרחב אל הלב הפיזי והאנרגטי, שמתרחבת אל התחושות ומאירה גם את הרגשות, את המכאובים ואת הקשיים ואת הגוף, את החוויה שלנו האנושית ברגע הזה, בזמן הזה, במקום הזה. ונזמן את אותו אור, זך זוהר טהור של שכינה ואהבה מתוכנו לצאת, וגם היום לקרון, להקרין אל הכל, אל הכל, אל כל מה שיש, אל כל עבר. ממש עכשיו, ברגע הזה. במגע של חסד. בכוונה שבאה מפנימיות עמוקה, קדומה להכל. והיא חזקה ואיתנה ועצומה ואוהבת ויכולה לקיים ולהביא ניסים ונפלאות. לנו, לבני משפחתנו, לסביבה, לקהילה, לחברה, לכל אדם ואדם, באשר היא, באשר הוא.
שתהיה זו השנה הבאה הפותחת שער שער של חסד ושכינה. שתהיה לנו שנה מבורכת, שנה מלאה בבשורות טובות, בשלום פנימי, חיצוני, בנחת לנו, לבני ביתנו, לכל השוכנים, גם בארצנו ובסביבה שלנו. וכל הבנים והבנות יחזרו הביתה בשלום ובבריאות. כל טוב ושנה מבורכת.